תעשו לי טובה, ויותר נכון, תעשו לעצמכם טובה. היום, בשידור בסקסס על הבוקר, דיברתי עם ים נשר על הגישה של אנשים לחיים. מכירים את האנשים שאומרים, אני לא טוב במתמטיקה, או אני לא טוב בכספים? תשנו משהו אחד במשפט הזה, רק תגידו, אני צריך להשתפר בכספים, או אני צריך להשתפר במתמטיקה. במקום להנציח את מה שאתם לא טובים בו, תגידו במה אתם צריכים להשתפר. שינוי מאוד קטן שיעשה לכם הבדל מאוד גדול, כי כשאתה מקעקע משהו שאתה לא טוב בו, אתה מחליט שככה זה הולך להישאר. כי החלטת שאתה פשוט לא טוב בכספים, אז אין מה לנסות אפילו. לעומת זאת, אם תשנו את המשפט ורק תגידו, אני צריך להשתפר בכל מה שקשור לכספים, או אני צריך להשתפר במה שקשור למתמטיקה, אתם פתאום תמצאו את הפתרונות איך לעשות את זה. אז בפעם הבאה, לא להגיד אני לא טוב בו, תגיד אני צריך להשתפר בו, ואתם תראו איך תוכלו להיות בזה הרבה יותר טובים. יאללה, אוהב אתכם. ביי ביי.